חברים, קילו נפצים בשני שקלים. מה אומרים? שווה, אה? מה זה? זה מתפוצץ חזק. זה עושה אש, אשן, משהו מיוחד. אל תדאגו, אני לא מוכר נפצים, אבל מי מכם לא מכיר את הרעשן? הרעשן הראשון האותנטי. בכל פעם שאומרים את השם המן, כולם משתוללים, ברכיות, רגליים ומריעים ועושים הכל. ותדעו לכם, שכשמקים את המן כאן למטה, כך מקים אותו למעלה. אבל חברים, יש כאלה שלקחו את זה צעד אחד קדימה, אולי יותר מדי קדימה. אז נכון, זה יכול להפיל עובר בבית הנימה בדיוק כמו שקרה בסוף השבוע שעבר. אישה הרה הפילה את עוברה בגלל נפץ שפוצץ לידה. אז נכון, נפצים זה באמת פן בלתי רגיל, אבל אם זה מסוכן כל כך, זה באמת שווה את זה? אנחנו מבינים שזה חלק מהחוויה, אבל אולי כדאי שתחשבו פעמיים לפני שאתם משליחים נפצים. פוצץ? פוצץ?